אני רוצה לספר על זה סיפור מדהים. מעניין אותי באמת לברר פעם אצל ההורים או אצל המדוברת, זה אנשים מבוגרים כבר, באיזה גיל זה היה. אבל הסיפור הזה הוא גם סיפור מדהים ביותר. הייתה ילדה גם, גיל של כמה חודשים, שהיא הייתה, כשהיא הייתה מתעצבן, הייתה בוכה. הייתה בוכה והייתה כועסת, הייתה בוכה חזק, ואז מרוב בכי היא הייתה מאבדת את הנשימה. אבל לא יודע למאבד את הנשימה סתם, הכוונה היא הייתה מפסיקה לנשום, נהיית אדומה, לבנה, הראש שלה היה נשמט. אתם יודעים, כמו שאדם מאבד הכרה, לא משחק, הראש שלה היה נשמט. היית מרגזיק אותה ביד, היא הייתה כמו סמרטוט. היא הייתה כמו בן אדם בעילפון גמור, וראו שהיא לא נושמת. וראו ממש את, את ההשפעה על הגוף. כמובן זה היה מאוד מביל, וכל פעם העירו אותה, וזה טוב. זה לא נגמר. כל פעם שאתה מתרגזת, זה היה קורה. שאתה בוכה חזק. טוב, פה כבר, מה שייך להגיד, מה? זה לא דבר שהיא עשתה, זה הטבע שלה. הלכו לרופאים פה שם, עד שהגיעו לרופאת ילדים מבוגרת, ממש מבוגרת. אני חושב שהייתה יותר מ-70, או אפילו קרוב יותר, ממש מבוגרת מאוד. רופאה מומחית. זה טיפלה מסתומת באמא של הילדה לפחות, אם לא, כמעט בסבתא. היא הייתה רופאה עם ניסיון עצום. היא בדקה אותה. נו, מה, שאלו ההורים, מה יש לה? אז היא אמרה, כלום. כלום, היא בריאה לחלוטין, ילדה בריאה. ולמה היא מאבדת את הנשימה? אז היא אומרת, כנראה שפעם ראשונה באמת היא התרגשה מאוד ממשהו ואיבדה את הנשימה באופן טבעי. זה קורה לפעמים אצל ילדים. אבל אז היא ראתה איזה עניין היא מצליחה להוציא מכל הסובבים. כולם דואגים לה, כולם מסתכלים עליה, מהר מביאים לה איזה ממתק, מהר שואלים למה בכית, אולי ניתן לך את זה. אז היא ראתה שזה משתלם להתעלף. זה נשמע דבר לא הגיוני. כי קודם כל, אנחנו עצמנו, אם אנחנו רוצים להתעלף, אנחנו לא יכולים לעשות את זה. גם שלילדה יש כזה תחכום, וגם איך היא מסוגלת לעשות את זה. הרופאה זו אומרת, כן, יש כזה דבר שילד מפתח אינסטינקט מסוים, אפילו אולי תת הכרתי, או הכרתי, וזה עובד. אז זה החלק עוד הקטן של הסיפור. החלק הגדול הוא ששאלו את הרופאה, טוב, בסדר, מה לעשות? אז היא אמרה, פעם הבאה שהיא מתעלפת, תשימו אותה לרצפה, תגידו לה, גברת, זה לא מרגש אותנו ותצאו מהחדר. אז ההורים אמרו לה, היא לא נושמת. היא לא נושמת, כאילו שתי דקות ככה נזק בלתי הפיך למוח, כן? שלוש דקות, היא מתה, כן? הרופאה הזו אמרה, על אחריותי. תיקחו את העברייה לחלוטין, בדקתי את הכל. טוב, זה היה קשה מאוד מאוד כמובן. שם זה היה יותר קשה, אני חושב אפילו לאבא מהאימא, רבים זה הפוך. ואני לא יודע אם הם הסתכלו או לא הסתכלו. הם ודאי, הילדה לא ראתה שהם מסתכלים. זאת אומרת, גם אם הם הסתכלו, זה לא היה בצורה שמציצים כל הזמן. אני נדמה לי שבשניות הראשונות הם בכלל לא הסתכלו, כי בהתחלה זה פחות מסוכן, אבל זה היה קשה כברזל, כן? ילדה לא נושמת, לבנה, שמוטת איברים לשים על הרצפה, לצאת החוצה. למעשה, זה קרה פעם, אולי פעמיים, אולי שלוש, וזה נגמר. מאז היא לא עשתה את זה מעולם. טוב, צריך כוחות גדולים בשביל זה וצריך רופא מומחה. והרופאה הזו אמרה, גם לא יקרה כלום, מה אתם מפחדים? היא לא תנשום חצי דקה, לא קורה מזה כלום, אין נזק מזה. טוב, זה בהיגיון, אבל מאוד קשה להשאיר ילדה רפויית איברים, כן, כמו בובה שגזרו את החוטים, לא נושמת. אבל הסיפור הזה הוא סיפור מבהיל. זה אומר שילד גם בגיל קטן, במודע או בתת מודע, הוא לומד מה משפיע. עד כדי כך שהוא מסוגל לעשות דברים שמבוגרים לא מסוגלים. ומצד שני הוא יכול ללמוד, אפילו שהוא עשה את זה אולי 30 פעם, אחרי פעם, פעמיים, שלוש, הוא מסוגל ללמוד שזה לא עובד. אתם יודעים?